זה לא דבר פשוט. לכן, כדי לא להפריע לנגנים, אין לצאת ולהסתובב בעולם בזמן היצירה, אלא יש לחכות לסוף היצירה, ולצאת מהיצירה כנראה. אז אפשר להתחיל. ניתן לנגן בפסנתר מכיתה א'. את שנותיו הראשונות עשה בקונסרבטוריון רחבים, ובכיתה ח' עבר לקונסרבטוריון למוזיקה באר שבע. בחמש השנים האחרונות ניתן לנגן כסולן, בהרכבים ובתזמורת האקורדיונים של הקונסרבטוריון. לאחרונה, אף ניגש לדברות בסולטר. היום נשמע יצירות מגוונות. יצירות סולו, הרכבים, דואט ותזמורת. קבלו במחיאות כפיים את ניתן. מדיון סבסטיאן באך. Thank you.
לקרוא את יו. את יו זהו תרגיל הידיים, אשר תפקידו לשפר את הטכניקה של הנגן. צירה זו נכתבה על ידי המנחינה הישראלית, טלי אומץ, שניתאי אף זכה לנגן זאת מולה, בקונצרט לכבודה שנערך כאן לפני שנתיים. אנו נשמע יצירה לשני פסנתרנים. קונצרטינו בלה מינור מאת דימיטרי שוסטקוביץ. את היצירה הזאת ניתח ניתאי וכתב עליה עבודה כחלק ממבחן הבגרות. תנגן איתו בפסנתר השני מורתו, מרינה אפשטיין. Thank you.
את הדואט הבא ניתן לנגן עם חברו לתזמורת הצעירה, יותם איינשטיין, שלומד גם צנדר וגם אקורדיון. אנו נשמע ריקוד ספרדי מספר 2 מאת מוריץ מוסקובסקי. נשמע יצירה מעט שונה. את היצירה רות בירד, למעט בילי ג'ון, למד ניתאי לראשונה בכיתה ו'. ילמנו אותו בהרכב ברוניסלב פלפה, בתופים. הצטרפו לניתאי לבמה אהוד ראובן, אמירה חמידוב, עדי ויינטראוב וויקטור דרלו. ביחד הם ינגנו את האריה מאת יוהאן סבסטיאן באך בחמישיית אקורדיון.
כעת אנו נשמע יצירה מעט שונה. את היצירה רות בירל, מאת בילי ג'ון, למד ניטל הראשונה בכיתה ו'. ינגנו אותו ברכב, ברוניסלב פלפה, בתופים ומלווין רך, אבא של ניטל, בבאס. ניטל מנגן כבר 5 שנים בתזמורת האקורדיונים של הקונסרבטוריום למוזיקה באר שבע. תזמורת האקורדיונים הייתה תחת שרביטו של מר ויקטור דרנבוים,
מאז הקמתה ועד לחגיגות 30 השנה לתזמורת. לאחר מכן ניתאי ניגן תחת שרביטה של נטי תבל, והשנה קיבל את השרביט הניצוח מרגרי לוברו. אני מתכבדת להזמין את תזמורת האקורדיונים הצעירה של הקונסרבטוריום למוזיקה באר שבע. ניתאי ינגן עם התזמורת ולס לירי מאת אלכסנדר צ'אסטמן, בעיבודו של גארי לוברוב. מנגנת בפסנתר השני הגברת אורה מינדל. אני מתכבדת להזמין את מנצח התזמורת מר גארי לוברוב.
באוקטובר 2012 הקים ויקטור דרנגוין את תזמורת הבוגרים, שהמנגנים בוגרים של התזמורת האקורדיונים מכל שנות פעילותיה. בשנה האחרונה יצא מיטל לתזמורת הבוגרים, והתנגן איתו ביחד עם התזמורת הצעירה, פסדובלה מאת איזבל סוצ'לי מטאוצ'י, תחת שרביטו של גארי לוברו, ועיבודו של מר ויקטור דרנגוין. נתכבדת להזמין את תזמורת האקורדיונים הבוגרת להצטרף לתזמורת הצעירה. Thank you.
חברת דוד, עוד לא סיימנו, אבל לפני שנסיים, אני צריך להגיד כמה תודות לכולם. אז קודם כל, בראש ובראשונה אני רוצה להודות למשפחה שלי, שעזרה לי ותמכה בי כל השנים. אני רוצה להודות למורות שלי לתיאוריה וספרות המוזיקה, יוליה ומרינה, ותודה מיוחד לטל. הייתה להם חתה אותי בכתיבת העבודה לבוגרות בפסנתר. אני רוצה להודות למנהל הקונסרבטוריון מר יעקב ראובן. ארתור זה היה לפני חודש, בסדרה. אפשר שפשוט תחליט שזה אותו נאום ואני ארד. שעשוע שלי עם התזמורת, כי אנחנו נפגשים כבר כמעט כל שבוע עם תזמורת אחרת. ככה יותר טוב? אוקיי. מה שאני רוצה להגיד על ניתאי, זה יש סרט נורא מפורסם שנקרא על תבונה ורגישות. ואני חושב שזאת הצורה הכי יפה לתאר אותו. הוא שילוב של תבונה ורגישות בצורה נדירה. וכמו שיש לנו בוגר בשם יוני, שהלך לכיוון מוזיקה קלה, סנטרה, נכון, ומלחין. ויש את שלומי שבן ועוד דוגמאות של קלסיקאים שהם בין תחומים. אנחנו עוד נפגוש את הבחור הזה, שהולך להפתיע אותנו מאוד, בזכות היכולת שלו להיות קלאסי ברמה הזאת, ובין השאר גם להכיר את הסגנונות האחרים. הוא רב תחומי, הוא פשוט מפליא אותנו כאן בכל מה שהוא עשה לאורך השנתיים האחרונות. אני ממש גאה בך, ואני מאחל לך המון בהצלחה. מיוחדת, אני רוצה להעניק לסגנית מנהל הקונסרבטוריון שרונה קופון. שרונה עזרה לי השנה בכמויות עם הבגרות והדלת תמיד הייתה פתוחה סתם בשביל לדבר, אז תודה לך. אני רוצה להודות לגברת אדל דייטשמן שניהלה את הקונסרבטוריון וקיבלה אותי לכאן. עברת את החיים בעצם שלך.
למנצח תזמורת הצעירה, קארי לוברו. אני רוצה להודות לאדם שאני מאוד מאוד אוהב, הוא עמוק עמוק בלב שלי, למנצח תזמורת ויקטוריה. אני רוצה להודות לשתי מורות שלי שבאו לפה, המורות שלי מקונצרטוריון מרחבים, לריטה רשלוצקי וריטה מיירוביץ'. שלי לפסנתר, לפניה אייזנברג. של ניתאי, חברים של ניתאי, מורים מהתיכון, מורים מהקונסרבטוריון למוזיקה. מה אני אגיד עוד פעם, תודה למורות, לריטה ועוד ריטה שאני לא הכרתי, רק שמעתי מניתאי. תודה לפני אייזנברג ותודה לויקטור, מורה לאקורדיון. אנחנו כולם עשינו את העבודה עד שניתאי היום הופיע ברסיטל הגדול. מה אני אגיד על ניתאי? ילד מקסים, תמיד מסודר, תמיד מוכן, תמיד פתוח לכל מיני רעיונות, אינטרפרטציות, מנגן עם החברים, כל פעם אני שומעת, ניתאי עוזר למי, לאקורדיון, למנדולינה, לכל מיני כלים, כל מיני, מנגן בתזמורת של אקורדיון עם הרבה שנים. ואני רק מאחלת לך הרבה בריאות ומזל, ושתמיד כל הדלתות יהיו פתיחות בשבילך. תמיד. אני רוצה להודות לחברים שלי שניגנו איתי באוניברסיטה, ליותם איינשטיין, לעדי ויינטראוב, אמירה חמידו, רעות ראובן, ויקטור, ברוניה, אורה מינדל ולאבא שלי מלווין. Thank you.
אנחנו כמעט מסיימים, אני רק רוצה להגיד תודה לניקול גוקורסי, תלמידה מהכיתה שלי שבאה והנחתה את הערב. אני רוצה להודות לתזמורת שנהייתה בית שני בשבילי, גם תזמורת הצעירה והבוגרת, תודה רבה רבה. אני רוצה להזמין לשנייה אחת את ההורים שלי. חברים, מורים ונגנים, אורחים יקרים, מכובדיי כולכם, מניתיי. אני מבקש לשתף אתכם במספר ממצאים שעלו מתוך סקר מטעם משרד החינוך שהתפרסם לפני כשבועיים. מטרת הסקר הייתה מיפוי הרגלי בילוי בשעות הפנאי בקרב בני הנוער בכיתות י' א'. זה בטח לא יפתיע אתכם שהעיסוקים העיקריים שתפסו את המקום הראשון והשני היו פעילויות הקשורות בתרבות המסכים. מהדוח עלה כי בני הנוער מקדישים את מרב זמנם למחשב, לטאבלט ולסמארטפון ועוסקים ברשתות חברתיות, משחקים וצ'אטים למיניהם. במקום השני נמצאה הצפייה בטלוויזיה. ואת המקום השלישי, הרחק הרחק אחרי שני העיסוקים הראשונים, תפסה הכנת שיעורי בית. בסוף הרשימה, במקום האחרון, נמצאו פעילות התנדבותית, השקעה בתחביבים ומעורבות בתנועות נוער. הסקר מצביע מגמה ברורה ומדאיגה בפעילות העיקרית של בני הנוער היא העמקה בהסחת הדעת והתרחקות משמעותית מהעמקה בדעת. ולכן, במציאות שכזאת, יש להעריך ולהוקיר עוד יותר את ההשקעה של בני הנוער בתחביבים ואת ההתמדה בהם במוזיקה, באומנות וכיוצא באלה. דברים המעשירים את הדעת ונותנים טעם לחיים. איתי, אנו הוריך לא מקבלים כמובן מאליו את הימים ואת השעות הרבות שהשקעת בלימודים, אימונים וחזרות בנגינת פסנתר ולאחרונה גם אקורדיון. התחלת כילד בכיתה א' בהתרגשות רבה. וכך עברה שנה ועוד שנה ואתה גדלת והתפתחת עם המנגינות ואפילו התחלת לכתוב לחנים וליצור עיבודים משלך. היו גם משברים בדרך, בהם כמעט ועזבת, ואז חיפשנו איך נוכל לשכנע אותך לא לוותר. בטוחני שכולכם תסכימו איתי שמאמצינו השתלמו. למרבה המזל מצאנו את הקונסרבטוריון בבאר שבע, שמאז משמש לך מקום למידה והשראה מוזיקלית וחברתית. מכאן כבר לא ניתן היה לעצור בעדך. במהלך השנים, אתה ואנחנו נחשפנו לנערים וצעירים נפלאים ומוכשרים לא פחות, שעוטפים אותך באהבה ואתה אותם. חברות מיוחדת שנשארת ושתלווה אותך לאורך כל חייך. חלקם שמעתם וראיתם, ועוד תשמעו ותראו כאן לצידו של איתי על הבמה, וגם לכם מגיע מילת תודה וישר כוח. לאחרונה עברת את בחינת הבגרות בהצטיינות. וברור לנו שהרסיטל הזה רק חותם את הפרק המוזיקלי הראשון בחייך. פרק חדש עומד בפתח,
הרי בשנתיים הקרובות נבחרת לשרת בתזמורת צהל. ואת הכל עשית כבוד. אנחנו נמצאים כאן במעמד מרגש ומסכמים את אותן שנים של עבודה קשה והתמדה, וביחד עם משפחה וחברים טובים זוכים לשמוע את נגינתך. כמובן שלא מעט מההצלחה שייכת גם לרשימה נפלאה של מורים ומורות שליוו אותך, לא ויתרו בירידות ותמכו בעליות, והיום הם יושבים כאן בקהל ונהנים מפרי עמלם. ניתאי, אנו מודים לך שלימדת אותנו שרצון, נחישות, התמדה, רצינות והשקעה מובילים להישגים מרשימים. שכחתי לציין, דרוש גם קצת כישרון. אך בעיקר אהבה גדולה למוזיקה, והמוזיקה, כפי שהבנת ואמרת כבר לפני שנים רבות, היא מתנה לחיים. ואתה עוד תראה לנו שהאמירה השמיים הם הגבול היא אמיתית וברת ביצוע. אנחנו מודים לכולכם שמכבדים אותנו בנוכחותכם, שטרחתם והגעתם מקרוב ומרחוק, ומקווים כי אתם כמונו, אבא, דניאל, מאור, ניתאי צ'וק ואני, גאים בך ומוחים לך כפיים על הישגיך, ומי שמכיר אותך מאוד מקרוב, גם על היותך בן, אח וחבר הכי טוב שאפשר לבקש. גאים בך ואוהבים אותך. ועכשיו, לסיום הרסיטל, התזמורות תנגנה יחד את היצירה פנטזיה חסידית בעיבודו של ויקטור דרנבוים. אני מתכבד להזמין את מנצח התזמורת, מר ויקטור דרנבוים. אני מכיר את האבא 25 שנה, 27 שנה מקיבוץ משמר הנגב, הוא שם היה רמת פסנתר, ומקווה שנה הבאה אולי נצטרך לתזמור את דוברים. פנטזית עצמית.
השבוע יש כאן את הקונצרט של תזמורת צעירה, ב-15 ובשבע וחצי. תודה רבה לכולם, יש אוכל בחוץ.